היי דניאל, ערב טוב, מה שלומך? ערב טוב, חנה קריספין, מה שלומך? מזמן לא דיברנו. טוב, אז אנחנו בעצם מכירים הרבה שנים דרך כל מיני עבודות משותפות, וכרגע תספר לי קצת על עצמך, תספר לנו, לכולנו. טוב, אני דניאל עזרי, בן למשפחה, מה שנקרא אחת הוותיקות בארץ ישראל, נמצא כבר כמה מאות שנים פה בארץ, אבל אני אישית נולדתי בתל אביב, דרום תל אביב, גדלתי בשכונת פלורנטין הידועה, ושירתתי בשירות קבע 24 שנה, השתחררתי בדרגת סגן אלוף, תפקיד האחרון ראש ענף הסברה של מרכז מזון, יצאתי לחיים פרטיים, ובין היתר בחיים הפרטיים האלה, כשחיפשנו מה לעשות, אז יצא לי להכיר אותה, חנה, את האישה היחידה, מה שנקרא, ומאז דרכנו הצטלבו, ואנחנו צועדים רגל ברגל, יד ביד, כמו שאומרים. היום שנינו ביחד, מה שנקרא, עוסקים בחברת בינה מלאכותית. אם אתם לא יודעים מה זה בינה מלאכותית, אז כדאי שתדעו. מאחורי רכב ללא נהג עומד מחשב שבפנים יש בינה מלאכותית, שהיא מה שנקרא מובילה את הרכב ומדריכה אותו מה לעשות. איך עשו את זה? פשוט מאוד, לקחו מצבים של עשרות מאות אלפי מצבי תאונה וכל מיני נסיעות, הזרימו למערכת, והמחשב לומד מהעבר, מקיש על ההווה ולומד על העתיד, הוא משתפר כל הזמן. בינה מלאכותית, העיקרון שלה הוא להשתפר כל הזמן. זאת אומרת, הרכב גם לומד אותך כנהג באופן אישי, איך אתה נוהג, והוא גם לומד איך הנהגים במדינת ישראל נוהגים בכלל כציבור באופן כללי, והוא הולך ומשתפר כל הזמן, ולכן זה נקרא בינה מלאכותית, אבל זה לא בינה אנושית, זה בינה מלאכותית. נהדר, עכשיו נתת הסבר כללי, ועכשיו תסביר באופן פרטי, מה זה בדיוק? 100%, חברת הון פאסיב זו חברה אמריקאית שהוקמה לפני קצת למעלה מ4 שנים, והיא החליטה לפתח תוכנות באמצעות בינה מלאכותית. המרכז העסקי שלה נמצא כיום במרכז החדש העולמי בדובאי, ומרכזי הפיתוח שלה נמצאים בהודו, בעמק הסיליקון בהודו, בהיברבד. החברה הזאת ממש בימים הקרובים יוצאת לאוויר העולם עם תוכנות, כאשר תוכנת הדגל שלה נקראת אוקונקט, תוכנה שמה שנקרא מזכירה במרכאות, אני אומר, את זום. אז אבל זה הזמן להזכיר שאנחנו בעצם עכשיו נמצאים במערכת הזאת, זו מערכת אקולוגית שהיא מחליפה את זום, אוקיי. נכון, אבל מה שנקרא זה להשוות בין זום לאוקונקט, זה להשוות בין קורקונט לאילת. אני מניח, חנה, שאת שלא יהרגו אותך בזום. שלא יהרגו אותך בזום. גם באילת, מסוכן בימים אלה, אבל את מעדיפה לנסוע במרצדס ולא בקורקינט. שניהם יביא אותך למטרה, השאלה באיזה זמן. שימו לב לאיכות התמונה, שימו לב לחדות התמונה, שימו לב לקול, לאיכות הקול, איכות אולפן פשוט מאוד. אבל הדבר העיקרי באוקונקט, מעבר לכמות הפיצ'רים והעשיר, זה שני דברים מובילים על כל התוכנות האחרות. אחד, אנחנו פה נדבר בעברית בארץ או בכל שפה אחרת שתרצו, אבל בכל מקום בעולם ישמעו אתכם בו זמנית, לא בעוד דילי, בעוד כמה שניות, בו זמנית ישמעו אתכם מדברים בשפה המקומית. הצרפתי בצרפתית, בסין ישמעו סינית, סין בסינית, היפני ביפנית, באותה שנייה. גדול. אז תשאלי אותי, חנה, ואלה כבדי השמיעה שלא שומעים מה יעשו, אז גם הכתוביות יופיעו בשפה המקומית ישירות. זאת אומרת, אני אדבר שלום חברים, והוא יתרגם פשוט מאוד למטה, יהיה בשפה המקומית Welcome friend, או whatever לצורך העניין, באותה שנייה ממש, בחלקליק של שנייה. אז תגיד איך יגידו בסינית Welcome. אם הייתי יודע, אז הייתי היום בסין בכיף ככה, מתעסק עם כמה סיניות, אני יודע אולי.
והדבר הנוסף שהתוכנה שלנו עולה על כל התוכנות האחרות, זה פשוט מאוד, היא תוכנת Unlimited, את יכולה להזין גם 100,000 איש ויכולים להיכנס בו זמנית. התוכנה הזאת תצא בכמה חבילות, כל אחד יתאים את החבילה לעצמו, זה כמובן מוקדם לדבר על חבילות, אבל מי שיתעניין בהחלט יקבל מאיתנו, ממך, ממני, מי שירצה, כמובן איזה חבילות אפשר להצטרף למערכת. גם תהיה גרסה חופשית כמובן, היא תהיה מוגבלת בכל מיני דברים, לדוגמה הדברים שהדגשתי קודם לגבי תרגום שפה וכמות משתתפים, אז היא תהיה מוגבלת מאוד. בבקשה. וחוץ מאו-קונקט, מה יש? זהו רק או-קונקט? וואו, החברה מפתחת למעשה עשרות תוכנות, חלקם יהיו תוכנות בחינם, כמו אימייל, אז תגידי לי... אימייל, אז מה ההבדל בין אימייל הרגיל והאימייל הזה? בטח קיבלת כבר מג'ימייל כמה הודעות שתיבת הדואר שלך מלאה, ואנחנו מתחילים למחוק לך את ההודעות הישנות ביותר, כי מה שנקרא המגה שנתנו לך כבר מלא, ניצלת את כולו. באומייל זה לא יקרה, זה Unlimited, פשוט מאוד. דבר נוסף באומייל, בטח קיבלת כבר, בחורה יפה כמוך, אישה נאה כמוך, כבר קיבלה כל מיני הצעות מגונות בג'ימייל, תודה, מכל מיני אנשים. ואת לא יודעת איך לחסום אותם, אלא רק בדיעבד, נכון חנה? נכון. אז באומייל, את תוכלי להגדיר למשל, מילות מפתח, שאם יופיעו בטקסט של המייל, לא תקבלי אותם. למשל, תוכלי להדגיש, שאם המילה סקס תופיע לך במייל, הבינה המלאכותית יודעת לזהות את זה, ואת לא תקבלי בכלל את המייל הזה. ככה כל בן אדם, לפי הצרכים שלו, יגדיר מהם מילות המפתח, וככה הדואר הזה לא יגיע אליו פשוט מאוד, הוא לא ידע בכלל ששלחו אליו. אני יכולה לומר, לדוגמה, לומר שם דניאל עזרי, ואני לא אקבל מייל מדניאל עזרי. לא תקבלי מדניאל עזרי, לא תקבלי יותר מיילים, מה שנקרא. איזה כיף, נכון? זה כיף. דבר נוסף וחשוב, הבינה המלאכותית יודעת לזהות האם השולח הוא בוט, או מאחוריו עומד בן אדם, מה שנקרא מישהו ממשי. היא יודעת לזהות את זה, יש לה את כל הדרכים האלה, ולכן לא תקבלי דואר זבל. בבקשה. ויש לכם גם משהו כמו חברות, חברויות, כמו פייסבוק, כמו וואטסאפ, כמו... וואו, אז התוכנה, מה שנקרא הסוציאל שלנו, החברתית, נקראת, ברח לי השם פתאום. לא חשוב איך נקראת, תסביר עליה. התוכנה הזאת קיימת, היא עדיין לא לציבור הרחב, היא כרגע פנימית בתוך 1.5 מיליון מייסדים, ועוד 1.5 מיליון לקוחות של החברה, זאת אומרת כ3 מיליון איש יכולים להשתמש, לא כולם משתמשים בה, אבל יכולים להשתמש, ואנחנו מגדילים את מעגל החברים שלנו, והכל זה בחינם. שוב, אין שם מה שנקרא בוטים, אין שם חשבונות פיקטיביים, יש מאחורי כל חשבון כזה עומד בן אדם, מה שנקרא, בן אנוש. עכשיו בוא נאמר בפייסבוק, כשאני מוציאה פוסט, לא כולם מקבלים אותו. איך זה קורה פה? פה למעשה כל אחד שנמצא במערכת יכול לראות את המערכת, אין הגבלה, כמובן כמו גם בפייסבוק את יכולה להקים לך מועדונים, מועדון חברים, מועדוני מכרים, או כל מיני קבוצות למיניהם שאתם יכולים מה שנקרא לדון בנושאים כפי שאתם רוצים אותם, פשוט מאוד. כלומר החברה הזאת משתלטת על כל האינטרנט. מה זה משתלטת? כמו שהיום כל דרדק יודע מה פירוש המילה גוגל, ויודע מה זה גוגל, בעוד 2 מהיום, תזכרי חנה, אני אומר לך, בפסח בעוד 2 לא יהיה דרדק בעולם שלא ידע את השם on passive. on passive עומדת לכבוש את העולם. read my lips.
אני רושמת, דניאל. בהחלט. אני מתחייב על כך. טוב, דניאל, יש עוד משהו? לא, אני חושב שבתמצות ענינו, ובשמחה רבה. אוקיי, אז תגיד לי מה אתה רוצה לאחל לעצמך לשנה הבאה? וואו, 10% ממה שהובטח לנו, אם זה יתקיים, וואו, אני מסודר לקראת חיי. אני, ילדיי, נכדיי וניניי מסודרים מבחינה כלכלית. וזה מה שאתה מאחל לעצמך, רק כלכלית? לא, בריאותית כמובן, גם את וגם אני נהיה בריאים עד 120. אמן, כל עם ישראל. ובוא תן לנו איזה טיפ לכל עם ישראל ואשתו. טיפ. למה לא? אל תחמיצו את המתנה, לא שאני נותן לכם ולא שחנה נותן לכם, פשוט מאוד. קחו את המתנה הזאת בידיים פתוחות, ואחר כך פשוט מאוד תברכו גם את חנה וגם אותי. תודה רבה עם ישראל, חג שמח, חג פסח וכשר, אמן ואמן. נהדר, שמחתי לדבר איתך, זה כיף לדבר עם חיוך, עם צחוק, עם נהדר. אז שיהיה לנו ערב מקסים ושקט. אמן, אמן. ביי. ביי, להתראות.